דני, תביא אני נותן לך יותר חזק ואז תקפוץ, זה יהיה ממש כיף. לא נראה לי דני, לא צריך. שתוק רועי! נו דני! אני אתן לך קולה. טוב, נו בשביל קולה. מוכן! 3 4 דני, אתה בסדר? דני, דני, אתה בסדר? נו תעזבו אותו בשקט! מה אתה רוצה שאני אצייר לך, כדורגל או לב? כדורגל. אוקיי. אני הולכת, אני לא רוצה להיות בחדר עם מטומטם הזה. מה קורה גבר? זה בסדר? אמרתי לך שזה לא... שתוק רועי! הבאתי לך משהו, אתה סולח לי? תודה. טוב, אני צריך ללכת. אני אחזור. מיכאל? מיכאל, אתה בסדר? מיכאל? מיכאל? מיכאל, אתה בסדר? מיכאל? מיכאל? תודה שהזמנת אותי. אין בעד מה. אנחנו בסדר? כן. בוא נעשה לך עם הרגליים. לא נראה לי שזה הולך להיות רעיון כל כך טוב. שתוק רועי! מוכן? טוב.